שלום רב, כאן שופר גיצ'ניק ובילון אימובילין. היום אנחנו נמשיך לדבר על העסקה. היום נדבר על עסקת גס קומתית, גס אטאז'ן הייצונג. איך אפשר להבין שבדירה שלכם יש גס אטאז'ן הייצונג, עסקת גס קומתית? אתם צריכים לחפש את המכשיר מסוג זה. אם אתם רואים מכשיר מסוג זה, אז הרי בדירה יש עסקת גס קומתית. תשארו איתנו, תירשמו לערוץ, תשאלו שאלות, תשימו לייקים. תודה רבה, ביי.